פרק כ"א. ויקום וילך והונתן בא העיר. ויבוא דוד נובה אל אחימלך הכהן. ויחרד אחימלך לקראת דוד, ויאמר לו, מדוע אתה לבדך, ואיש אין איתך? ויאמר דוד לאחימלך הכהן, המלך ציווני דבר, ויאמר אלי, איש אל ידע מאומה את הדבר, אשר אנוכי שולחך, ואשר ציוותיך, ואת הנערים יודעתי, אל מקום פלוני אלמוני. ועתה, מה יש תחת ידך, חמישה לחם תנה וידי, או הנמצא? ויען הכהן את דוד ויאמר, אין לחם חול אל תחת ידי, כי אם לחם קודש יש, אם נשמרו הנערים, אך מאישה. ויען דוד את הכהן ויאמר לו, כי אם אישה עצורה לנו כתמול שלשום, בצאתי ויהיו חלי הנערים קודש, והוא דרך חול, ואף כי היום יקדש בכלי. וייתן לו הכהן קודש, כי לא היה שם לחם, כי אם לחם הפנים המוסרים מלפני אדוני, לשום לחם חום ביום הלקחו. ושם איש מעבדי שאול ביום ההוא נעצר לפני אדוני, ושמו דואג האדומי, אביר הרועים אשר לשאול. ויאמר דוד לאחימלך, ואין יש פה תחת ידך חנית או חרב? כי גם חרבי וגם כלי לא לקחתי בידי, כי היה דבר המלך נחוץ. ויאמר הכהן, חרב גוליית הפלישתי, אשר הכית בעמק האלה, הנה היא לוטה ושמלה אחרי האפוד, אם אותה תיקח לך, קח, כי אין אחרת זולתה בזה. ויאמר דוד, אין כמוה, תננה לי. ויקום דוד ויברח ביום ההוא מפני שאול, ויבוא אל אחיש מלך גת. ויאמרו עבדי אחיש אליו, הלא זה דוד מלך הארץ, הלא לזה יענו במחולות לאמור, היכה שאול באלפיו, ודוד ברבבותיו. וישם דוד את הדברים האלה בלבבו, ויירא מאוד מפני אחיש מלך גת. וישנו את טעמו בעיניהם, ויתהולל בידם, ויתב על דלתות השער, ויורד רירו אל זקנו. ויאמר אחיש אל עבדיו, הנה תראו איש משתגע, למה תביאו אותו אלי? חסר משוגעים אני, כי הבאתם את זה להשתגע עלי, הזה יבוא אל ביתי.